לילה טוב, היום אנחנו בתפילה ש"א. אנחנו עוסקים, ממשיכים לעסוק, עוד פעם הקשר האסוציאטיבי הזה, שכל מיני איזה חוט כזה שחורז בתוך כל התפילות, כל תפילה גוררת הזאת שאחריה. אז שוב אנחנו עוסקים בשם מה. שם מה, אני מזכיר, הוא המילוי השלישי בארבעת המילויים הסטנדרטיים של שם השם. כשאני אומר מילוי, הכוונה שאנחנו לוקחים את שם השם, במקום לכתוב י' כ' ו' כ' סתם, אנחנו לוקחים את האות י' והופכים אותה ל-י' ו' ד' ואת ה-ה', זהו. אז או שאנחנו כותבים אותה כ-ה' י' או כ-ה' או כ-ה' א'. אם אנחנו כותבים אותה באלף וגם את הו' באלף, זה יוצא המילוי השלישי, שהוא בעצמו כנגד ו' של שם, והוא נקרא שם מה. יש לו איזה סוג של עיקריות למילוי הזה, זאת אומרת שכותבים את ה' כ-ה' א' ואת ו' כ-ו' א' ו'. הגימטריה של השם הזה הוא 45. 45 זה הגימטריה של אדם. ואז אנחנו רואים פה באמת איך ששם השם והמילה אדם מתחברים אחד לשני, כמו באמת העניין של צלם אלוקים. השם הזה הוא עיקר השקיו דאילנה. וזה שכתוב בתך אליהו י' כ' ו-ק', כתוב בכל הספרים תמיד בגרסה הזאת, דווקא במילוי הזה, זה לא סתם, זה באמת הוא כבבחינת האור העיקרי שמאיר ומחיה את כל הכלים. בכתבי האריזל גם כתוב ש התיקון של שבירת הכלים קשור דווקא בהופעה של השם הזה. הוא מכונה גם שם מה החדש. זהו, אז הגימטריה הזאת היא מהותית מאוד, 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 מאוד אותיות אדם, כמו שתראו גם בהמשך. זה גם באמת פשוט מה. וכשמשה רבנו, שיש לו גם מ' וה' בשם שלו, חוץ משין באמצע, אבל אנחנו בתפילה שין א', אז משה מדבר על עצמו ועל אהרון, הוא אומר ואנחנו מה, שזה עניין של ביטול. אנחנו לא חשובים, לא מחשיבים את עצמנו כשום דבר, וזה נפלא שדווקא הביטוי הזה של ביטול הוא דווקא גימטריה שלו האדם. זאת אומרת, אתה בן אדם רק כשאתה באמת מבטל את עצמך ולא מתייחס לעצמך ולא עושה מעצמך משהו, כמידתו של משה שהוא הענב באדם. זהו, זה ההקדמה, אז נאמר את התפילה, ואני חושב שכמעט תהיה מובנת מאליה. אל אחד יחיד ומיוחד, הרי שמך הקדוש מתעתר באותיות בסוד אדם, גימטריה י' כ' ו' כ', ככה כמו שתיארנו, י' ו' ד' וה' א' וו' א' ו' וה' א'. מתעתר בישראל שהם אדם, שנאמר בהם אדם אתם, אתם קוראים אדם. ובגלות ירדו משם למדרגות בהמה, ונאמר בהם ואתן צוני צון מרעיתי. ומלך המשיח נאמר בו, כסה לטבח יובל וכרחל לפני גוזזיה נעלם. ריבון כל העולמים, גלה עלינו ייחודך כמו שאנו מקווים לך באמת, ומה שהיה בהמה, בהמה יחזור אדם שיאמר בו הנה ישכיל עבדי ירום ונישא וגבח מאוד, אדוני אל תאחר לשועתך קיוויתי אדוני. יופי, אני רואה גם שהוא רומז פה בעצם לשם האחרון גם כן, המילוי האחרון שהוא בגימטרי 52, שם בן, אני אוהב לקרוא לו בן, לא יודע, כנראה שבמקובלים קוראים לו בן. לא יודע, אבל זה לא כל כך בן, כי הוא נקבי. כנגד האחרונה, כנגד מלכות, והוא, השם הזה הוא, הוא גם גימטרי הבהמה. אז יש בעצם יש, כנגד ו' יש לנו שם השם בגימטרי האדם, ושם השם בציור אחר, אז גימטרי הבהמה. וכמו שכתוב, אדם ובהמה תושיע השם. יש עניין של, וואי, איך ידעתי שאני אדבר עם הנפש הבהמית? קצת נגעתי בתניה לאחרונה. אז יש עניין להעלות את הנפש הבהמית,
להעלות אותה לדרגת אדם. אז זה בדיוק החיבור של וו קיי. זה ממש ליחדה של יו"ד קיי בוו קיי, אז ההערה של יו"ד קיי מתקנת את הוו קיי, כמו שדיברנו כמה פעמים, את השתי האותיות האחרונות, וכנגד הוו זה זו הגימטריה אדם, וכנגד ההי האחרונה זה גימטריה בן, שזה גימטריה בהמה. אז מאחדים אותם ביחד, מעלים את הבחינה הבהמית לבחינת אדם, ואז וו קיי מתחברים יחד. ואגב, אדם בהמה זה גימטריה זמן. כי זה באמת, באמת כל ענייני הזמן, שהזמן הרי אתם יודעים שהוא זמני, רק הנצח הוא נצחי, תחשבו על מה שאמרתי עכשיו. אז כל תיקוני הזמן, עד שנגיע לנצח, הם קשורים באמת בשתי האותיות האחרונות של שם השם. חיבור של תפארת ומלכות, וכל העבודה הזאת של להעלות הנפש הבהמית, זה הכל מתחבר ביחד. הרי שמך הקדוש מתעתר באותיות בסוד אדם, גימטריה יוד כבב כמו שאמרנו, אז השם הקדוש הוא מופיע כאדם. אתמול אנחנו דיברנו שזה גם בחינת עשר, עשר ספירות, כי בשם הזה, במילוי הזה, יש עשר אותיות. מתעתר בישראל שהם אדם שנאמר בהם אדם אתם. ועכשיו אנחנו מתחילים להבין שכשאנחנו מדברים פה על אדם, אז אנחנו מדברים פה לא רק על האדם הפיזי. אדם פיזי, כאילו אפשר להגיד, הוא נקרא אדם, אבל יש פה רק הכנה להיות אדם. להיות אדם באמת זה, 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 זה המאוחר שבאדם, זה המאוחר שבאנושות. וזה דבר שקשור לעם ישראל דווקא. ולכל מי שמצטרף לעם ישראל, שחובר לעם ישראל, כל התפיסה הזאת של אחדות הבורא, זה, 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 זה העניין שלנו, כן, מה זה יהודי? כל הכופר בעבודה זרה נקרא יהודי. אז מי שבאמת מתחבר לדבר הזה עד הסוף, אז הוא באמת בבחינת ישראל, ואז הוא נקרא אדם. אני כבר אמרתי לכם שהיהדות זה הכי גזעני והכי מצד אחד, ומצד שני הכי אידיאולוגי שיש. זאת אומרת, אם אמו של אדם היא יהודיה, הוא יהיה יהודי ולא יעזור לו כמה שיעשה סלטות, שילך ויעשה הרי קרישנה ויעשה ויתאסלם ויתנצר וזה, הוא יישאר יהודי. ומי שאמא שלו גויה הוא גוי. מצד שני, גוי גמור שיקבל לו יהדות ויתגייר כהלכה, הוא יהודי לכל דבר. אז זה גם ענייני דם וגזע, וגם לחלוטין עניין אידיאולוגי של כל הכופר בעבודה זרה נקרא יהודי. זה דרך האמצע של היהדות. זה אינסופי במושלמות שלו, כל העניין הזה. זהו, אז אתם קרויים אדם. ישראל קרויים אדם דווקא. ובגלות ירדו משם למדרגות בהמה ונאמר בהם ואתן צוני צון מראיתי. מעניין, כי פה דווקא הוא כאילו לוקח פסוק ש... זה פשוט המשך, האמת זה לא המשך הפסוק, זה תחילת הפסוק של אתם, של אדם אתם. והוא כאילו מכניס פה, מגלה לנו ששמע בפסוק הזה ביחזקאל בכלל איזה דרמה כזו. זה נראה כאילו המשך אחד. ואתם צוני צון מראיתי, אתם צון קדושים, אתם כמו הצון שלי, אדם אתם. אבל אז לא מבינים מה יחזקאל רוצה, מה אדם אתם? מה רצית להגיד בזה? אבל דרך הרמח"ל אנחנו מבינים שבעצם זה לא, זה שני שלבים. ואתם צוני צון מראיתי, זה הבחינה של הגלות, זה בחינה דווקא לא מתוקנת, שאנחנו נחשבים כמו בבחינת בהמה, צון. אדם אתם, זה הבחינה המתוקנת. אז התורה פה התחילה מהמצב המתוקן, אתם, אדם אתם. ואת זה דרשו חז"ל, אתם קוראים אדם ואין הם קוראים אדם. שישראל קוראים דווקא אדם. מסוף הפסוק הזה, אבל תחילת הפסוק הוא כשישראל דווקא משתווים לכל שאר האנושות, ויורדים למדרגה הבהמית הזאת. ואתן צוני צון מראיתי, ומלך המשיח נאמר בו, כסה לטבח יובל וכרחל לפני גוזזי הנעלם. אז זה אני לא יודע, לא, את היחזקאל בדקתי, את הישעיהו הזה לא בדקתי, איך מעניין איך שהוא מוצא שם רמז דווקא למשיח.
אבל זהו, יש פה איזו תמונה של, של צאן מצב לא טוב. זאת אומרת, אנחנו הופכים לצאן, אבל זה לא סוף פסוק. אם אנחנו צאן, אז גם אנחנו מובלים לטבח, חס ושלום. מעניין התמונה של, של הכבש, שהיא גם באיזה הלם, אבל דווקא לא טובחים אותה, רק גוזזים אותה. אבל בכל אופן היא כאילו לא מוחה. יש איזו כניעה כזו. מעניין אם זה שתי בחינות שונות בגלות שלנו, לא יודע. והתפילה בסוף, ריבון כל העולמים, גלה עלינו ייחודך כמו שאנו מקווים לך באמת. זה כמעט הופך להיות סוג של איזה מין משפט חוזר כזה. הוא חוזר המון המון פעמים. גלה עלינו ייחודך, עלינו ייחודך כמו שאנו מקווים לך באמת. שיטתנו. תקווה זה תיק וווקי, אז כל תיקוני הוווקי למיניהם, על זה מדובר. הם קשורים, זה התקווה. אז ממילא הם גם מגלים את הייחוד. ומה שהיה בהמה יחזור אדם, אז זו מבחינה באמת עולה ומתעלה, מתמזגת עם הנבלעת בתוך הבחינה של אדם, שיאמר בו, הנה ישכיל עבדי ירום וניסה וגבה מאוד. טוב, זה ברור. שזה הפסוק הזה מדבר על המשיח, ובו נאמר גבה מאוד. אז יש פתאום את הזקיפות קומה הזאת שהיא מת אופנית לאדם, שהאדם הוא היצור היחיד שהוא באמת באמת זקוף, והוא זקוף מכיוון שהשכל שלו מעל הכל. השכל שלו, יש לו נפש אצילית, חלק אלוה ממעל. אז הוא זקוף וגבוה מאוד, אבל מאוד זה גם גימטרי האדם. ועוד פעם אותיות אדם בסדר אחר. אדוני אל תאחר, שאותך קיוויתי אדוני. טוב, תפילה נפלאה. כל מה שנותר זה להגיד אותה. בלי נהדר, שבת שלום.